גברתי, 3 דקות יש לך. גברתי יושבת הראש, כמה טוב לומר גברתי יושבת הראש. מסכימה. נהדר, בהצלחה. תודה רבה. כנסת נכבדה. נכון, חבר הכנסת טיבי, אסור או מותר לערבב ספורט בפוליטיקה, אבל בוא נגיד שאסור לערבב ספורט בטרור, וכל ספורטאי שיוצא מעזה צריך להיבדק, כי היו כבר תקדימים לעניין הזה. מה לעשות? זה קטע ביטחוני, אי אפשר לדלג עליו. שלא לדבר על זה שכבר היו מקרים שגם VIPs מעזה ומהגדה הגיעו עם נשק בתוך המכוניות שלא נבדקו, כולם ידעו על זה, ישבו על אנשים ונכנסו. ככה, עברו. כולם ידעו על זה, שתקו. לא צריך לשתוק, צריך להגיד את זה. אני רוצה לומר לכם, מניסיון של מישהי שמרצה בארצות הברית, בחוץ לארץ, ובדרך כלל גם מפגינים נגדה, כי אני עוסקת בתחום של טרור. זו בריונות, זו השתקה, זה לא משנה על מה מגיעים לדבר, זה משנה רק שאתה יהודי או יהודייה או ישראלי או ישראלי. זה הכל. הרבה מאוד פעמים אני פניתי לאנשים ואמרתי, שבו, אני אענה לכם על כל שאלה. זו הרצאה אקדמית, אין כאן שום רצון בעצם לערבב פוליטיקה. הכל אקדמי נקי. לא. באותו זמן שטבחו בילדים בסוריה וריססו אותם בחומר כימי, מה שעניין זה היה להפגין נגד צה"ל, ובעצם מה שאני רואה כאן, ג'יבריל רג'וב הוא טרוריסט, אח של טרוריסט מהחמאס, זו משפחה של טרוריסטים, והוא אותו בן אדם שבעצם ממשיך את הטרור והרצח נגד הספורטאים במינכן, ורק הפעם הוא עושה את זה עם בגדי ספורט. זה לא ישנה, הוא יכול ללבוש טרנינג, הוא עדיין טרוריסט, אתה שומע? הוא טרוריסט. וגם הארגון הפלסטיני הטרוריסטי שקיבלו היום כמשקיף באום, משקיף על מה? שקורא להשמדת מדינת ישראל, עוד גרורה של החמאס. מספיק עם הצביעות הזאת. כל ה-BDS הזה זה דה-לגיטימציה נגד הקיום של מדינת ישראל. והפרופסור אורן ואנוכי הקמנו שדולה שתיאבק בדה-לגיטימציה, והיחידים שסרבו להצטרף הם מרץ והרשימה המשותפת. אני רוצה לומר עוד מילה, עוד ברגותי אחד. הפעם מאוניברסיטת תל אביב. מישהו שלמד באוניברסיטת תל אביב, קיבל את כל ההשכלה שלו במדינת ישראל, בטח גם קיבל הרבה מלגות, לא שייתנו את המלגות האלה חס וחלילה לחיילים משוחררים או משהו כזה, והוא מוביל את החרם הזה, את ה-BDS, את אותם קוראי עכביש שאגב, אין להם משרדים, אין כתובת, אותו טרור נטול כתובת שבעצם אנחנו חווים בכל דרך. אנחנו ניאבק בדה-לגיטימציה מבפנים ומבחוץ, למען כולנו כאזרחים של מדינה יהודית דמוקרטית לכל אזרחיה. יקירתי, זה אומר שאתם לא הצטרפתם למאבק הזה, זה מה שזה אומר. תודה רבה לחברת הכנסת ענת ברקו. תשיב השרה איילת שקד בשם שר ההסברה. גברתי, אנחנו ממתינים.